שמי שבתאי, שותף עם אורי שפירא במיזם יזמי התקשוב שמובילים זו השנה הרביעית את הלמידה בעולמות תלת מימד מרובי משתתפים. אנחנו מלמדים גם תלמידים וגם מורים ומורות שרוצים לפתח בעולמות האלה. זה אומר לתכנת, זה אומר לעצב בתלת מימד, זה אומר ניהול וחקר פרויקט שהוא שונה מהרגיל. את המיומנות הזאת הם לוקחים, בין אם הם תלמידים או בין אם הם מורים, לתחום הדעת שמעניין אותם. למשל, אלעד מישיבת אולפנה שלהבת בשוהם, שחבר יחד עם בית ספר בראשון ועשו שאלת חקר מדהימה עם ילדים מכיתה ז' יכולים ללמוד חומר של כיתה ט'. התשובה היא כן, הרבה יותר טוב. תלמידים מבית ספר נופים בחיפה עשו את בית ספר, את יום ירושלים בעולמות וירטואליים, ולינוי מבית ספר אלומות בתל אביב לקחה את זה בכלל לגופים בתלת מימד בהנדסת המרחב. אין סוף תוכניות שמורים ותלמידים במשותף מייצרים. כל מה שאתם שומעים עליו, שזה למידה מיומנות של המאה ה-21, למידה משמעותית, עבודת צוות, למידה בחברותה, שבירת הגבולות כיתה. אנחנו מלמדים עם ילדים מטורקיה באולוז ותלמידים בנשר ליד חיפה. קורס בעמיות יהודית, הם נפגשים אחד לשבוע, זה לא משנה בעולמות וירטואליים איפה אתה נמצא פיזית. העניין הוא שהיצגן שלך או האבטר שלך נפגשים, חווים את אותה חוויה. אני מזמין אתכם להצטרף, לרכוש את הכלי הזה ולשלב אותו בלמידה שלכם בבית ספר. אני יכול להבטיח לכם היום, אחרי 4 שנים שאנחנו בשטח, שהתלמידים לא ירצו לצאת להפסקת 10. זה מניסיון. אתם יודעים מה? תשאלו את אלעד משוהם. הוא יאושש את הטענות שלי. להתראות, מחכה לשמוע.